לוחם צה"ל הוקפץ בצו 8 עם פרוץ המלחמה. במהלכה כפרמדיק טיפל והציל חיים בעזה. כשיצא להתרעננות מהלחימה בעזה, מצא את מותו בתאונת דרכים קטלנית. דודי זיכרונו לברכה כתב את הטקסט הבא תוך כדי הלחימה בעזה. אני יכול עוד, לא ירו בו, מה פתאום? הוא נפגע בתאונת דרכים לפני כמה ימים. אז דודי זיכרונו לברכה, תוך כדי הלחימה בעזה, כתב את הטקסט הבא: אני יכול עוד לבחור בדברים הפשוטים, לעצור מול הים וללחוש. אלוהים הגיבור, תן לי כוח לשים על כתפך את הראש. ושלא ייעלמו הדברים היפים מעינינו כל יום ויום, שנדע להפנים, שנדע להבחין בין הרע והטוב. כך כתב דודי. כולנו משתתפים בצער משפחתו, הוריו יעקב וגבע, אחיו אסף ואלת ואלית, גרושתו אורית וילדיו הראל ומתן. 313 בני אדם נהרגו מתחילת השנה בכבישי ישראל, 8 מהם רק בשבוע החולף. חבל שגם חיילים שהם בדרך מוצאים את מותם. הייתי מצפה ממשרד התחבורה קצת להתאמץ ולעזור מעבר ליוזמות אזרחיות כאלה ואחרות, כדי לוודא שאנשים לא ייסעו ברכבם הפרטי אחרי ימים של לחימה ועייפות אינסופית. אני רוצה להשתתף בצער המשפחות הנרצחים והנופלים מפרוץ המלחמה, בצער המשפחות ששכלו את יקיריהן על כבישי ישראל, לשלוח איחולי החלמה לפצועים ותקווה לשחרורם המהיר של החטופים. תודה רבה.